ניכנס דבר ראשון לאתר ziggylister.com. כאן נלחץ Register New Account על מנת להירשם. נקליד את היוזרניים, דוגמת צבר, אימייל, סיסמה, 6 ספרות לפחות, 6 תווים, ונקליד בדיוק את מה שדורשים איתנו בתיבה, נלחץ רגיסטר. המערכת תשלח לנו מייל לאישור. ניכנס לתיבת מייל. נלחץ על הלינק. אחרי שאושרנו, נלחץ על Go to the Lister. במסך הזה, דבר ראשון נבצע כניסה. עם הפרטים שהזנו קודם. אפשר לבקש בתיבה הזאת לשמור את הסיסמה. רגע ביצענו לוגין. דף הבא הוא הדשבורד, הוא ה-Account Setting. יש כאן כמה הגדרות מאוד חשובות. Connect my account to eBay, על מנת שנוכל להעלות את המוצרים מהליסטר ל-eBay. נלחץ Next. יפתח לנו הסבר עם לינק. נלחץ על הלינק. הלינק יעביר אותנו לאתר של eBay. נעשה לוגין עם החשבון eBay שאנחנו רוצים לקשר לזיגי ליסטר. תיפתח שאילתה אם אנחנו מאשרים שימוש בזיגי ליסטר. כמובן נלחץ ה-Agree. ואפשר לסגור את החלון של eBay ולחזור לזיגי ליסטר. בשלב הבא, לא לשכוח ללחוץ Next. ובסוף התהליך נקבל הודעה Congratulations, your account is connect and save, זה אומר שהחשבון מקושר. השלב הבא שהוא לא פחות חשוב זה Tile Change. כאן אני צריך להכניס בדיוק את הפרטים של חשבון ה-eBay שלנו. חשוב מאוד להכניס את הכתובת PayPal שמקושרת לחשבון. מכאן אני אכניס את ה-PayPal שמקושר לחשבון, ה-eBay יוזרניים שלי, והאם אני חנות או לא. זה מאוד קריטי, אחרת זה פשוט לא יעבוד. נלחץ שלח, והמידע נשמר. השלב הבא זה Add My Signature. אתם תראו למה זה משפיע ולמה זה חשוב, אבל הרעיון הוא בעצם להוסיף לכל ליסט שלי חתימה מסוימת, כמו Visit My Store, או For any problem please contact me. אז כאן נרשום Thank you for buying. יכול גם לעצב את זה, אני יכול להוסיף תמונות בפוטובקט או כל דבר כזה או אחר. בשלב זה, בהמשך אני אוסיף אפשרות להוסיף תמונות מכאן. נלך על טייטל. וכאן זה הפרטי תשלום שלי. הפרטי תשלום שאני רוצה שיופיע בכל ליסט. לדוגמה, אני אלך על PayPal only buyer protected. אם אני לא סגור על האנגלית שלי, אני יכול לבצע ספלינג, ספל צ'ק ושלח. כאן מופיע לי שהמידע נשמר. השלב הבא הוא להעלות מוצר ל-eBay. נבחר ליסט פורם eBay. בשלב הזה של הגרסה אפשר רק מהקטלוג, של רק ישראלי בעצם. בהמשך יהיה גם מוצרים שלכם. נלך לבחור מוצר מהקטלוג של רק ישראלי. אני יכול לבחור לארגן את המוצרים by price, by name, by SKU. אני אבחר מוצר, נגיד, שימו לב, בשלב זה אי אפשר להעלות את כל הווריאציות של החולצה לדוגמה,
אתם כן תקבלו את כל הווריאציות שקיימות לה במלאי, מדיום, לארג' ואקסטרה לארג'. בגרסה הבאה גם אפשרות להעלות את כל הווריאציות ל-Variation List. נגיד אני אבחר את המודעה הזאת, מדבקת קרן שוף, מעיראק ישראלי. Upload to eBay. כאן אני בוחר עיצוב הליסט. הכנתי לכם עיצובים מוכנים מראש, בהמשך יהיו יותר עיצובים, כרגע יש רק 5. אם אני לא רוצה ליסט מעוצב, אני אבחר בבלנק. ברגע שאני בוחר ליסט מעוצב, כל הנתונים של המוצר ייכנסו אוטומטית לליסט. דוגמה נבחר בזה. כאן יש לי הקצאה לליסט טייטל, כמובן אני יכול ונכון שנוסיף עליה. דקל, קידס רום. השלב הבא הוא לבחור קטגוריה. אז כאן לדוגמה אני אלך לאומן גרדן. דקור. ואני אבחר בדקה של סטיקר ויניל. עכשיו הבא הוא לבחור תמונה ראשית, כאן יש רק תמונה אחת, אז אני יכול לבחור אותה. כאן אני רואה את הליסט המעוצב, עם כל הנתונים שנכנסו מהאתר הישראלי, והפיימנט והסיגנצ'ור זה מה שנכנסתי קודם במסך ב-Account Setting. כל שאר הנתונים הכניס לי הספק, כמובן שאני יכול לשנות אותם ולערוך אותם איך שאני רוצה. אפשר להכניס כאן כל source code, להעתיק source code מכלים אחרים. אני יכול להגדיל, לשנות. השלב הבא הוא לבחור את סוג המחירה. אני אבחר ב-Chinese זה Action בעצם, מחירה פומבית. אני אבחר Fixed Price Item. Category Number אין מה לגעת, זה אוטומטי. Location, Country. מחיר השיפינג, אני ככה $0, Free Shipping. Good till Cancel זה ה-Duration של הליסט. המחיר שאני מבקש על הליסט הוא $35. במצב שסמנו את הכפתור כאן, הלקוח יתבקש לשלם אוטומטית ברגע שהוא קונה בבית Now. Your price is 15, ככה שזה רווח מכובד. אז בואו ניקח $28. Quantity, נגיד 2 Quantity, Return Accepted ו-14 Day. אם אני בוחר Return Accepted, צריך לבחור בכמה. כפתור הבא, Add Item. והליסט יתווסף ל-eBay. שימו לב, קיבלתי error. הפעם הארור הוא שהכסף יהיה זמין רק אחרי 21 יום. זה הגבלה של פייפל, זה בסדר. קיבלתי end time של הליסט, 30 יום מעכשיו, good till cancel, ה-item ID ולינק לליסט. על מנת לצפות בליסט אני נלחץ על הליסט. והנה הליסט המעוצב שלנו. והוספנו מוצר פרק ישראלי בצורה עיצובית בערך ב-30 שניות. זהו, אני כרגע מאוד אשמח אם תבדקו את הכלי שלי, את הזיגי ליסטר. פיתוחים העתידיים שעכשיו אני עובד עליהם זה אפשרות לנהל הזמנות, זאת אומרת כל הזמנה שתגיע מרק ישראלי או מכל ספק שישוייך לזיגי ליסטר תיכנס למערכת ותעביר את המידע ישירות לספק. אתם בלחיצת כפתור תשלמו לו, וברגע שהוא יאזין את ה-RR אוטומטית זה יתעדכן ב-eBay שלו. פיתוח נוסף שאני עובד עליו עכשיו זה בעצם אפשרות לערוך בצורה יותר נוחה ויותר מקצועית, ובכלל אני אשמח לשמוע רעיונות והערות מכם על המוצר. הרעיון הוא בעצם להעלות מוצרים ל-eBay בשניות בצורה עיצובית. זהו, תודה רבה לכם על העזרה, נשתמע.